שלום לכולם. כן, זה אני מוטקו. אני אראה לכם עכשיו איך מעבירים את השעון קיץ לשעון חורף במדינת ישראל. מאוד מאוד פשוט. לוקחים את המחוג הגדול, כך, לא מסובבים אותו לפה, עוברים אותו אחורה. זה הכל. קל. עכשיו, במקום 2, 1 בלילה. הוא לקראת החורף, ואנחנו עושים את אותו דבר. אזרחי ישראל, אנחנו מעבירים בחזרה את המחוג. קל. מעבירים אותו ככה. מעמידים אותו פה. ככה ישר.